כן. כלום, כלום, תמשיך, מה אתה רוצה? אמרו לך, מי ששותה מהמים האלה... עוברים לפה. עוברים לפה. שלושה חודשים הם עברו לפה. ושלא תחשבו שהבחור השתגע, פשוט מאוד מותר פה לשתות מהמים ישר מתוך המקום המופלא הזה. ושלהוכיח את זה, ايه بعدي انت قلت تسلم بفلين ده نخمان ايه ده نرا عسه برسومت هو سام عليه فيديوز فيديوز نخمان ما انت صح حقك شك جمعتت كل الفيديوز قلت له شي يشلح اليك Thank you.
יאללה, עושים טראקים. טוב, אבל לבן מראה לפה. אנחנו צריכים לרדת עם שמה. זה גרוע. זה גרוע. אתה גבוה? אל תדאג, יש 30 סנטימטר מים מתחת, אתה יכול לנחות יפה. זה מה שאני זוכר. כן. תמונת ניצחון. כן. בוקר טוב! אני חושב שיורד גשם היום. חמם טורקי. חמם בבאי. בדיוק בבאי. על הגבעתי!